העיירה סימנה בדרום-מערב ליטא הצטיינה בחיי תרבות תוססים, בתלמידי החכמים שבה, ולא פחות מכך גם בפעילות ציונית ערה. ממאות היהודים שחיו בסימנה לאורך הדורות, נותרו אחרי המלחמה רק אחדים שמעולם לא שבו לחיות בה. מידע אודות העיירה הזו ורבות נוספות מאזור ליטא מצוי היום בוויקיפדיה, תודות להשתתפותם של תלמידי כיתה י' הטכנולוגית מאורט עירוני ד' במודיעין, בתוכנית "האחריות לזכור" ו"לזכור באחריות". תהליך ממושך של למידה וחקר ההיסטוריה של העיירה שמעמיק את הקשר בין צעירי הזמן הזה לבין עולם שאבד. בהנחייתן של אודליה כהן, מחנכת ומורה ללשון, וגליה אדיב, מורה להיסטוריה, הצליחו התלמידים לשרטט קווים לדמותן של קהילות שרק מעטים שמעו אודותיהן, ובכך תרמו לשימור מידע היסטורי שבמרוצת הזמן הולך ונשכח. בערכים שעלו משולבים כישורים לדפי עד ביד ושם ולאתרים נלווים הקשורים למקומות ולאירועים נוספים. מתנדבים של ויקיפדיה ליוו את התהליך לכל אורכו ואישרו את חשיפת הערכים באינטרנט רק לאחר שעמדו בקריטריונים מחמרים של מהימנות וסטנדרטים גבוהים של כתיבה.